יצטרך להחליט, לדון או להחליט בשאלה המסובכת הזאת. רבקה מזרחי איתנו. היי רבקה, בוקר טוב. בוקר טוב. ספרי לי על עצמך קצת. אני רבקה מזרחי, אני מירושלים. Mm-hmm. אני נשואה, אמא לשישה ילדים, עובדת סוציאלית. זהו, החלום היה ללמוד פסיכודרמה, שזה טיפול באמצעות משחק, וכרגע הוא מושה. גמרת, סיימת תואר ראשון, נכון? סיימתי תואר ראשון בעבודה סוציאלית. איפה? בינתיים סיימתי בירושלים, גם... במכללה ירושלמית? במכללה החרדית בירושלים. את עצמך לא חרדית אגב, נכון? לא. אוקיי, אבל לא. המכללה הירושלמית הזאת זו מכללה שהייתה רק לבנות. נכון. אוקיי. היה גם מסלול לגברים אני חושבת, אבל הלימודים לא היו יחד. ואז רצית ללמוד תואר שני בפסיכודרמה. איזו, מכלל, איזו מכללה או איזה גוף אקדמי בכלל מלמד פסיכודרמה בהפרדה? יש את מכללת מבחר, שזה גם מכללה חרדית בבני ברק, והם עושים מסלול של פסיכודרמה, אני חושבת, מטעם האוניברסיטה של חיפה. ולמה לא יכולת ללמוד שם? כי אני לא בוגרת סמינר, בגלל שלא למדתי בחינוך חרדי. אוקיי, אז זה בעיה בתוך המגזר, מה שנקרא. הם לא מסכימים שתעשי תואר שני, בלי שאת בוגרת איזשהו סמינר חרדי, נכון? כן, רק שזה לא בעיה בתוך המגזר, כי לא מדובר על המגזר שלי. בעצם אישה שהיא דתית לאומית לא זכאית ללמוד בהפרדה. אז מה הפתרון שמצאת? האוניברסיטה העברית בירושלים, אבל שם אין הפרדה, נכון? שם אין הפרדה, אני לא מצאתי פתרון, אני איפשהו ויתרתי. אני לא למדתי מה שרציתי ללמוד. תגידי, למה זה... שתפי אותי קצת במבוכות שלך, של פסיכודרמה. כל תואר לדעתך, או כל מקצוע לדעתך, צריכה להיות הפרדה או פסיכודרמה בעיקר, כי מדובר בפסיכודרמה גם בנושא של תנועות גוף וכל הדברים האלה. נכון, תראה, זה לא עניין של מבוכה או, או, או מה כן אפשר ללמוד בהפרדה, מה אי אפשר ללמוד בהפרדה, אני ממש לא יכולה להחליט בשביל אחרים. אני יכולה להגיד לך על עצמי שאני מבחינתי ובאורח חיים שאני מקיימת ובאידיאולוגיות שלי ובהלכה כפי שאני רואה אותה וכפי שהרבנים שלי רואים אותה, פסיכודרמה זה לא משהו שאני יכולה ללמוד יחד עם גברים. אני לא יופיע מול גברים, אני לא, בוודאי שלא יופיע יחד עם גברים. זה לא דברים שאני יכולה לעשות. יש גם בלימודי הפסיכודרמה, יש גם מגע פיזי? אני מאמינה שכן. אני מאמינה שכן. אני מאמינה שיהיה מאוד קשה ללמוד את זה שנתיים בלי זה. זה יהיה מאוד מגביל, אבל אני גם לא צריכה להגיע למגע הפיזי, עוד הרבה לפני זה, אני לא... מה, צורת, לא מתאים לי. צורת הלבוש והדברים האלה? לא צורת הלבוש, אני מחליטה איך אני מתלבשת, ואני מכבדת כל אחד ואיך שהוא מתלבש, אבל בכלל להופיע מול גברים, להופיע יחד עם גברים, לשחק בסצנה יחד עם גבר, זה לא משהו שאני יכולה לאפשר לעצמי לעשות. אז בעצם נאלצת לא ללמוד פסיכודרמה, אלא לעשות תואר שני בעבודה סוציאלית, נכון? נכון, נכון, זה, לצערי הרב מאוד. זה ויתור מאוד מאוד גדול מבחינתי, ומצייר אותי. מצייר אותי שקיים מסלול נפרד, ושאני מנועה מלהיות בו. אוקיי, רבקה תישארי על הקו, אנחנו צרפים.